של הרמטכ"ל. גלעד, הצטרפת אליו השבוע. כן, אני לא הייתי רוצה להיות כל כך בנעליים שלו השבוע, בין המשפחות השכולות לבין המלחמה שלו נגד כל העולם בעצם בתקשורת. הייתי השבוע עם הרמטכ"ל בדרך לעזה. Breaking news from Gaza. Palestinian medical workers say six people have been killed. זה טייס רוצח! המפקד שלו רוצח! מפקד אלוף הפיקוד רוצח! Horrific scenes there as the injured are rushed towards the already overburdened hospitals in Rafah. ביום רביעי, כשהעולם מדווח על הפצצת ילדים עם מסוקי קרב ברפיח, ממהר ראש המטה הכללי לעזה לתחקר בעצמו את האירוע הקטלני. 30 דקות ברעש מחריש אוזניים גוזרות למעשה 30 דקות של התנתקות. רק הביפר מעדכן, מספרי ההרוגים, אומרים הפלסטינים, עולים. אסון בהתהוות. הדלקתי מיד את הטלוויזיה כדי לראות, ראיתי את התמונות ב-CNN. אתה רואה שב-CNN יש כבר גרסה פלסטינית מאוד ברורה שהמספרים בה הולכים ועולים. הרוגים, 7, 10, 22, זה לא נעצר. טוענים שירינו טילים מן האוויר וגם מרים מסוק רב שמשחרר נורים וזה לא טילים. ואני עוד לא יודע איך להגיב, כי אני לא רוצה עם גרסה, כל עוד היא לא מיוצבת, לא בדקתי אותה. מיד טלפונים לפקד חיל האוויר, לאלוף פיקוד דרום, בדיקות עם מפקדים בשטח, זה לוקח את החצי שעה שעה כדי לצאת עם גרסה. וגם אז היא לא ברורה לחלוטין, כי אתה לא יכול לתחקר את הפלסטינים. ואתה צריך להתמודד עם עלילה. דעת הקהל בעולם, גינויים, גם אצלנו בפנים הישראלי, התקפות. זה בהחלט לא מביא אותך לרוות נחת. כן, יש לו מלחמה לנהל, אבל החזית שנפתחה בתקשורת שואבת אותו לזירה אחרת. לעתים יש לך הישגים בשטח, ובתקשורת אתה עלול להפסיד. יאיר הרלש ולימור הדוברת עסוקים כל היום בקרב המספרים מול הפלסטינים. כל צד משווק מספר. התוצאה כרגע 22-8. לגבי ההיקף שלה פה... שלא תטעו, הקצין הרגוע, השקט והמופנם הזה, רותח היום מבפנים. לא יכול להירגע! נוכח הצעקות של אחמד טיבי בכנסת, אפילו רב אלוף יעלון לא נשאר אדיש. הרבה שקרים, עלילות דם. טבח בג'נין, טבח בח'אן יונס, היום כבר טבח ברפיח, לפני כן טבח בזיתון. בשום מקום לא היה טבח. אנחנו לא צבא שהורג אזרחים, לא צבא שיורה באזרחים. כתוצאה מהלחימה זה קורה, כנראה גם היום. אבל שום מפקד ושום חייל בצבא הגנה לישראל לא קיבל בכל העימות הזה החלטה מכוונת מודעת לפגוע באזרח חף מפשע. בחפ"ק שליד רפיח מנסה הרמטכ"ל להבין מה קרה. בחוץ נאספים חיילי קורס מקים. היום הם כבר היו אמורים להיות מפקדים. פיצוצי הנגמשים לפני שבוע הקפיצו אותם לשטח, יומיים לפני טקס הסיום של הקורס שעוד לא נגמר. ואז קיבלו את המשימה הנוראה מכל. אף אחד לא הבין למה מדובר. ואז שהבנו שנגמש עלה על מיטן, הוא אמר שפשוט המיטן נעלם וכולל הגופות, אז הבנו שזה הולך להיות דבר מאוד קשה ומאוד מפחיד. מה זאת אומרת מפחיד? לחפש עצמות, שרידים, מדים אפילו, נעליים, כל דבר אחר. וזה אחד הדברים הכי קשים שיש. פשוט ירדנו על הברכיים, מסנטימטר, סנטימטר, וחיפשנו בין אפר, בין שיחים, בין כל דבר אחר. אנחנו דמיינו שנמצא קצת חלקים יותר גדולים, אבל בעצם מסתבר שאתה מחפש עד רמת השערה, עד הדבר הכי קטן שיש, עד דגימת ה-DNA שיכולה להיות על חתיכת אבן. אחרי שחיפשנו לא סנטימטר סנטימטר, אלא גרגיר גרגיר, פתאום למצוא איזה חתיכת נעל ולנסות לדמיין את גודל הפיצוץ, כי זה דבר שלא... לא חושב שמישהו ראה דבר כזה מפה. ואחד החברים שלי גם נהרג שם. בן אדם שהכרתי אותו עוד מהמסלול שלי. וזה היה לי קשה לחשוב על זה, ולחשוב שאני מחפש אותו בתוך אדמה. לא לחפש אותו בטלפון. אתה זוכר את עצמך? הולך בחול? אני זוכר את עצמי ואני אזכור את זה עד היום שגם אני אהיה שם.
כולנו הרי בסופו של דבר נגיע לשם, בין אם זה בעת מלחמה, לבין זה בעת כאזרח. מכניס בך צמרמורת וכעס והרבה דברים זה מכניס בך. איך התמודדתם עם זה אחר כך? בערב שחזרתם למצב? אני חושב שהיו הרבה דיבורים. אני ראיתי חתיכה של פלדה, אומר לו, אז מה? אני ראיתי חתיכה של זחל יותר קטנה, וכל אחד תיאר את הגודל שהוא מצא ואת ה... כזה, אנשים לא האמינו שדבר כזה יכול לקרות, עד רמה כזאת. כל כך להסביר את זה, לא מתעכל עדיין. לקח הרבה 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 זמן, עד שאני נעכל את כל הדבר הזה. הרגשת נוח עם התמונה הזאת של חיילים מחפשים חלקי גופות? התמונה היא תמונה קשה. הפעילות הזאת בוודאי היא פעילות שחיילים לא ישכחו אותה. אבל יש לה הרבה היבטים. שלנו הם קודם כל חשובים ערכית. אנחנו מחזירים חיילים הביתה, גם אם הם נופלים בקרב. ואני חושב שהערך הזה כערך הוטמע אצל החיילים האלה, גם אם לעתים במחיר של מראות קשים. הרגשתי הרבה גאווה, הרגשתי שזו משימה שאפילו לא צריך לשאול אם אנחנו היינו צריכים לעשות אותה או לא היינו צריכים לעשות אותה. פשוט לעשות אותה, לעשות אותה לצד הטוב ביותר. הלכתי לחפש את החברים שלי ומצאתי אותם והבאתי אותם לאמהות שלהם שהם היום יש להם על מה לבכות. ולכן הדילמה הזאת שהיא דילמה שבוודאי לא ניתן להכריע אותה באיזשהו מרשם בבית ספר, היא דילמה של כל מפקד. הוכרעה על ידי כפי שהוכרעה, ואני לא מצטער על כך. רק 30 דקות טיסה משם, עולם אחר. התמונות של המקים על הברכיים בחול הביאו רבבות לכיכר. תאמינו או לא, המקים עצמם לא שמעו על ההפגנה. ראיתם את ההפגנה בטלוויזיה? לא, אני לא שמעתם עליה, ידעתם? לא שמעתם שהייתה הפגנה? ניתאי? שום דבר לא שמעתי על זה. לא שמעת שהייתה הפגנה במוצאי שבת? שום דבר. ואף אחד לא סיפר לכם שהייתה הפגנה של 150 אלף איש בכיכר רבין? לא, לא. כשנדרשים להילחם, עדיף שתהיה הסכמה. קונצנזוס. כשאין הסכמה ואין קונצנזוס, אז זה בהחלט מעמיד את החיילים בדילמות לא פשוטות. הרמטכ"ל מודאג כי החוץ הפוליטי בכל זאת מחלחל לתוך רצועת עזה. אני יודע שאתה תומך בתוכנית ההתנתקות, והמפקד הרמטכ"ל לא ממש תומך בתוכנית. אני רוצה לדעת אם בעקבות הדברים, האירועים האחרונים שקרו, הדברים השתנו. ראשית... אל דאגה, מופז חסך מיעלון את המבוכה ולא העביר לו את המיקרופון. הייתה לי תחושה שהיית נבוך קצת. אני נבוך מזה שמשרבבים אמירות שאמרתי לכאורה בהקשר ההתנתקות ומביאים אותם ממקומות אחרים. טעות להתנתק מעזה? ביטחון הוא שוב לא רק פריסת כוחות ולא איפה נוכחים הכוחות. אם כתוצאה ממהלך כזה יש הישגים מדיניים שנותנים ביטחון, אז זה לא רק בהיבט הביטחוני הצבאי. נכון, בהרבה היבטים וחזיתות נלחם היום הרמטכ"ל בצבאית, בתקשורתית, בפוליטית ובמוסרית. מאוחר בלילה בדרך לקריה, עוד 30 דקות אחרונות של התנתקות. בביפר מודיע החמ"ל של דוברת צה"ל. סוכנות רויטרס מדווחת. מסוקים אמריקנים ירו על חוגגים בחתונה במערב עיראק. העיראקים אומרים 40 הרוגים.